שלום חבר'י, אז רגע לפני שהנוקמים מלחמת האינסוף מגיע לקולנוע, זה יהיה זמן מצוין להעלות כמה תיאוריות מטורפות לגבי הסרט, שבוודאי יתגלו כלא נכונות בכלל ברגע שהסרט יצא, אבל כרגע הכל אפשרי, אז למה לא? אז בלי הקדמות מיותרות, קבלו שלוש תיאוריות מטורפות שאנחנו המצאנו, שמי יודע אולי בסוף באמת יקרו. מוכנים? בואו נתחיל. אז התיאוריה הראשונה היא שזה לוקי מהעתיד. סוג של. כשראינו לאחרונה שוב את הסרט הנוקמים משנת 2012, שמנו לב פתאום לפרט מאוד מעניין. כשלוקי מגיע בתחילת הסרט לכדור הארץ, הוא נראה חולה או אולי פצוע, הוא פשוט נראה לא טוב. בשלב מסוים אנחנו אפילו רואים שהוקאי צריך לעזור לו ללכת. לעומת זאת, בפעם הבאה שאנחנו רואים אותו, הוא נראה בריא לחלוטין, ואנחנו לא מקבלים שום הסבר למצב הבריאותי שלו בסצנה הראשונה. אז התיאוריה שלנו אומרת שלוקי עומד להיות הגיבור האמיתי בסרט מלחמת האינסוף. מצד אחד זה יראה כאילו הוא נלחם ביחד עם תאנוס, אבל כמו תמיד, כשאתה חושב שלוקי הוא בצד שלך, הוא בעצם עובד בשביל הצד השני, ולהפך. לוקי יודע שלנוקמים אין שום סיכוי מול תאנוס, בעיקר בגלל שהם לא מוכנים לקראתו. ולכן מה שהוא עומד לעשות הוא להשתמש בשתיים מאבני האינסוף כדי לעזור לנוקמים. בטיימסטון והמיינסטון. אבן אחת תאפשר לו לעבור בזמן, והשנייה לשלוט בתודעה שלו. ועל ידי שילוב של שתי האבנים הוא יוכל להוציא את התוכנית שלו לפועל. מה התוכנית שלו? התוכנית שלו היא לשלוח את התודעה שלו אחורה בזמן לשלל נקודות מפתח ביקום הקולנועי של מארוול, כדי להזהיר את הנוקמים מפני ההגעה של תאנוס. או, במילים פשוטות יותר, לוקי עומד לקפוץ בין הסרטים השונים ביקום הקולנועי של מארוול, כדי לספר לכל הדמויות הראשיות שתאנוס עומד להגיע בתאריך ובשעה מסוימים, כדי שכולם יהיו מוכנים אליו. חשוב להבין שאנחנו לא אומרים שלוקי עומד לשנות את העבר. מה שקרה ביקום הקולנועי של מארוול, קרה, והאחים רוסו לא עומדים לשנות את זה. בואו ניקח כדוגמה את הסצנה שדיברנו עליה בסרט הנוקמים. דמיינו שבשלב מסוים, במלחמת האינסוף, לוקי נלחם נגד תאנוס, והוא כבר כמעט מובס לחלוטין. הוא פצוע קשה, ורגע לפני שתאנוס מביס אותו באופן סופי, לוקי מצליח להשיג את שתי האבנים, והוא משגר את התודעה שלו לשנת 2012, לרגע שבו הוא הגיע לכדור הארץ. זו אגב הסיבה שבגללה הוא נראה כאן חולה, בגלל שהוא מותש מנטלית מהקרב הקשה נגד תאנוס. לוקח לו שנייה אחת להבין איפה הוא, כשלפתע ניק פיורי אומר לו להוריד את המטה שיש לו ביד. לוקי מביט למטה ולפתע נזכר שהוא בעצם מחזיק את המיינסטון. הוא מחסל את כל מי שלא רלוונטי לתוכנית שלו ומשאיר בחיים את ניק פיורי, את הוקאי ואת דוקטור סלוויג. הוא משתמש במיינסטון כדי לשלוט בהוקאי ודוקטור סלוויג, לוקח את הטסראקט ובורח מהמקום. ועכשיו יש ללוקי שליטה בשלוש אבני אינסוף. מיינד, טיים וספייס. ובעזרת שימוש בשלוש האבנים האלה, התודעה של לוקי יכולה להסתובב באופן חופשי בכל מרחבי הזמן והחלל. דמיינו לעצמכם סצנה שבה התודעה של לוקי קופצת לביקור בסרטים שונים של מארוול. הוא משתלט על המוח של בקי כדי להזהיר את קפטן אמריקה, קופץ לצד השני של הגלקסיה, משתלט על המוח של גרוט ומזהיר את שומרי הגלקסיה, חוזר לכדור הארץ ומשתלט על המוח של ניק פיורי שמוציא פקודה להכין את ארגון שילד להתקפה של תאנוס, משתלט על המוח של פפר פוטס כדי לגרום לטוני סטארק להכין טכנולוגיה חדשה שתוכל להתמודד מול תאנוס, ואז לבסוף חוזר בחזרה לגוף שלו ומאפשר לתאנוס להרוג אותו. וככה לוקי מקריב את עצמו ומציל את כולם בלי שאף אחד ידע שהוא למעשה זה שהזהיר את כולם מראש ונתן להם את הכלים להביס את תאנוס. תיאוריה שנייה, ברוס באנר ילחם לצד הנוקמים, אבל הענק הירוק ילחם לצד תאנוס. אנחנו יודעים, זה נשמע קצת מוזר, הרי ברוס באנר הוא הענק הירוק, אז איך הם יכולים להילחם זה מול זה? אז התשובה היא שזה כבר קרה כמה וכמה פעמים בקומיקס, ואפילו סקרנו סרט אנימציה שזה קרה בו בפינה גיבורי על באנימציה. באנר והענק אמנם חולקים את אותו גוף, אבל מדובר בשתי ישויות שונות לחלוטין, ולאורך השנים השתמשו בשלל שיטות כדי להפריד בין השניים. ואנחנו בטוחים שברגע שלתאנוס יהיו כמה אבני אינסוף, זה לא יהיה לו קשה במיוחד. אז התיאוריה שלנו אומרת שתאנוס יודע שהיחידי מבין הנוקמים שיכול לגרום לו לבעיות הוא הענק הירוק. אחרי הכל, הענק הוא כנראה הדמות הכי חזקה ביקום של מארוול. הוא לא סתם מסה כועסת של שרירים, את הענק אי אפשר לעצור אף פעם. אז כמו שאומר המשפט הידוע, אם אתה לא יכול לנצח אותם, תפריד אותם מהגוף של ברוס באנר ותצרף אותם לקבוצה שלך. אז כאמור, לדעתנו ברוס באנר יתרום את האינטלקט הגבוה שלו לקבוצת הנוקמים, בזמן שהענק הירוק יעזור לתאנוס להשתלט על היקום. וכן, אנחנו מודעים לעובדה שרואים את הענק נלחם לצד הנוקמים בטריילר, אבל אנחנו מאמינים שזה שוט מסוף הסרט אחרי שהשניים התאחדו בחזרה. אגב, משהו שמאוד היינו שמחים לראות זה את ברוס באנר בתוך חליפת ההוקבאסטר המשופרת, נלחם בעצמו נגד הענק הירוק. תחשבו כמה מדהים זה יהיה. ותיאוריה שלישית ואחרונה,
טוני סטארק הוא סקרול. ובשלב זה חצי מכם בטח שואלים את עצמם מה זה סקרול, בזמן שהחצי השני עושים עכשיו את הפרצוף הזה. אז הסקרול הם אחד הגזעים החשובים ביותר בקומיקסים של מארוול, ועדיין לא ראינו אותם ביקום הקולנועי. כנראה. לגזע הסקרול יש את היכולת להתחזות לכל אחד בצורה מושלמת, החל מהמראה החיצוני והקול שלהם, ועד טביעות האצבע והזיכרונות של האדם שאותו הם מחכים. אתה יכול להכיר בן אדם במשך שנים ואז לגלות יום אחד שהוא בכלל היה סקרול שהשתמש בך כדי לעזור לגזע שלו לתכנן מתקפה על הכוכב שלך. וכדי להפוך את העניינים ליותר מסובכים, יש גם סקרולים שבכלל לא יודעים שהם סקרולים. מדובר בסוג של סוכנים חשאיים של גזע הסקרול שעברו שטיפת מוח שגורמת להם להאמין שהם האדם שהם מתחזים אליו. ובאחד המקרים בקומיקס, טוני סטארק התגלה כסקרול שבכלל לא יודע שהוא סקרול. זה אגב יסביר הרבה מאוד תהיות שהיו לנו לגבי טוני סטארק. והעיקרית שבהן, אם טוני סטארק כל כך חכם, למה כל כך הרבה דברים קורים באשמתו? מי סיפק נשק לטרוריסטים ללא ידיעתו? טוני סטארק. מי נתן לטכנולוגיה שלו ליפול לידיים הלא נכונות? טוני סטארק. מי הצליח לעצבן מישהו כל כך עד שהוא הפך לטרוריסט עם כוחות על? טוני סטארק. מי יצר את אולטרון? ניחשתם נכון, טוני סטארק. מי לקח ילד בן 14 מהבית שלו בניו יורק לשדה תעופה בגרמניה והכריח אותו להשתתף בקרב מול קבוצה של גיבורי על שבמהלכה הוא כמעט נהרג? יפ, טוני סטארק. מי הקים חברה שקיבלה מונופול מהממשלה על פינוי ההריסות של ניו יורק שגרמה לאדריאן טומס לאבד את מקור ההכנסה שלו ולהפוך בגלל זה לנבל? טוני סטארק, טוני סטארק, טוני סטארק. אז איך זה שאדם כל כך חכם עושה דברים כל כך מטופשים? התשובה היא, הוא לא כל כך חכם כי הוא לא באמת טוני סטארק. הוא רק חושב שהוא טוני סטארק ויש לו את המשאבים הבלתי נגמרים של טוני סטארק, ואני אפסיק להגיד טוני סטארק כי הוא בעצם סקרול. אנחנו מאמינים שברגע הכי חשוב במלחמת האינסוף, טאנוס ישלוף את הקלף הזה ויגרום לכולם לאבד אמון בטוני, ולטוני עצמו לחוות משבר זהות קשה שכמעט יפרק את כל צוות הנוקמים. וזהו, עכשיו רק נשאר לחכות חודש וקצת כדי לגלות שכל מה שאמרנו כאן זה שטות אחת גדולה, אבל היי, אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים זה לחשוב על תיאוריות מטורפות, אז אנחנו נהננו בכל מקרה, מקווים שגם אתם נהנתם, נתראה בפעם הבאה.